חוזר לו את השאלה. יפה. זה הסיפור. אז איך אתה מצפה את התשובה לשאלה להרגיש יותר חזק מהברזל? התשובה לשאלה אומרת, תקשיב, זה לא משנה. בסדר, אחרי זה כמה מהלכים. אבל אם את השאלה אתה מרגיש יותר פחות חזק מהברזל, אז את התשובה אתה מצפה להרגיש יותר חזק מהברזל? אתה הבנת את זה? מה הבנת? שאני חווה את התשובה כמו שאני חווה את השאלה, ואם אני חווה את השאלה חלש, אז לא משנה. אפילו פחות. אפילו אתה חווה את התשובה פחות מהשאלה, כי יש לך עוד איזה ריחוק, עוד איזה תהליך מחשבתי שאתה צריך לדלג אליו. לא בדיוק, כי את השאלה אתה חווה יותר מהתשובה. אתה כאילו צריך לעשות עוד איזה הבנה, עוד משהו. אוקיי, אז אם אתה ברזל, עכשיו שמצמידים אליך, אתה חווה בעוצמה משהו, ואת השאלה, למה אני רוצה לשנות את המציאות? אתה חווה באיזו שאלה כזאת פילוסופית, תיאורטית. אז איך אתה מצפה את התשובה לשאלה הזאת לחוות יותר חזק? איך אתה מצפה שהתשובה לא משנה, תעלים לך את הכאב של הברזל? הרי החוויה של השאלה תשובה לא ממלאת אותך בכלל. תגיד לי, מה אתה הבנת? אני הבנתי, מה שאמרת לו, לדוגמה, אני בא ואני אצמיד לך ברזל חם, לדוגמה. כי רציתי להמחיש לו מה זה נקרא לחוש את הדבר. כמו שריפה, חדר כאילו נשרף, אתה לא תשאל איך אני יוצא, אתה תצא. אבל עכשיו, אם יש לך משהו בחיים הרגילים, שהרצון שלך להבין אותו הוא 2%, איך אתה בכלל רוצה לקבל תשובה של 100%? אין לך כאילו כלי. לא, איך הוא רוצה שהתשובה תהיה יותר חזקה מהבעיה? כן. יש לו, תתרכז טוב טוב, יש לך כאב ברגל. אתה אומר, אני לא רוצה להרגיש את הכאב ברגל. אוקיי, לא רוצה להרגיש את הכאב ברגל. באמת? אפילו רוצה ליהנות מהכאב ברגל. בוא נסתפק ולא לסבול ממנו. עכשיו, אני אומר לך, אתה יודע, כדי לא להרגיש את הכאב ברגל, יש פתח מילוט. תשאל את עצמך, למה אני לא רוצה את הכאב? ואם תגיע לתשובה שלו, אחרי כמה מהלכים, אתה לא יפריע לך הכאב. עכשיו, אתה עושה את זה, וזה לא עובד לך, למרות שאתה מגיע לסוף, למה? כי כשאני אומר, תשאל למה אני לא רוצה את הכאב, אתה שואל את זה, כמה אתה מרגיש את הכאב? 98%. כמה אתה מרגיש את השאלה, למה אני לא רוצה את הכאב? 2%. אתה אומר, מה אכפת לי למה אני לא רוצה? למה כואב לי? אז סליחה, אני לא רוצה את הכאב הזה. כשאתה שואל, למה אני לא רוצה? מה, אני לא רוצה? זה המציאות השמה. למה היא כואב? למה כואב לי? כי אתה מגלגל אחרות את המשוח, המציאות הזאת, למה יוצא לי כאב? למה יוצא לי כאב? לא, לא, למה אתה לא רוצה את הכאב? אוקיי? יש פה עוד מסלולים. אם הוא היה נכנס גם לתוך למה היא עושה לי כאב, גם על שם היית מוצא את הפתרון. אבל אתה כל הזמן מזגזג, אתה אומר, לא, זה לא היא, זה אני. אם היית אומר עד הסוף, עכשיו אני חייב להבין למה כואב לי, ולא אכפת לי מה, אני ימות עד שאני אבין למה כואב לי. גם בסוף לא היה כואב לך. אני אומר, למה כואב לי? כי אני חושב שכואב לי. בכלל כואב לי, אולי לא כואב לי, ואז לא היית יודע שכואב לך. אבל לא משנה, בוא נלך לקטע של, בוא נלך צד אחד, נגיד צד של הרצון. כואב לך, אליה, תשחרר אותי מהכאב. אם תשתחרר מהכאב, גם תשתחרר מהפחד מהכאב. עוד דבר, תהנה מהכאב, ולך ספקות, כי לא אכפת לך מהכאב. עכשיו, כואב לך, אתה אומר, שחרר אותי מהכאב, ומה אין בעיה, תשאל את עצמך, למה אני לא רוצה את הכאב? ואז מה יקרה? ואז התשובה, כשהיא תגיע, היא תהיה במקום הכאב. אבל מה שקורה, שגם השאלה היא לא במקום הכאב. אז התשובה לא יכולה להיות במקום הכאב אם השאלה היא לא במקום הכאב. כאילו מה שאני מצפה שתיקח את הכאב, תמיר אותו לשאלה, שבמקום להגיד אני לא רוצה את הכאב, תגיד אני לא רוצה את המצב שאני לא רוצה את המציאות, ואז אתה תוכל להמיר את זה ב-אני לא אכפת לי אם אני רוצה את המציאות או לא, ואז אני אומר לה, פתרנו את הכאב. אתה מבין את החשיבה? מה אתה מבין? אם יש כאב, אם צריך להקות אותו עם שאלה. להמיר אותו בעיקרון. להמיר אותו. ואז אם השאלה תהיה מספיק חזקה, התשובה גם תהיה מספיק חזקה, ואז היא תחליף את הכאב. נכון. אם השאלה לא החליפה את הכאב, כאילו השאלה, כאילו יש עוצמות של חוויה, יש אני חווה את הכאב, יש מציק לי הכאב, יש מציק לי השאלה, ויש לא מציק לי כי יש לי תשובה. עכשיו, אם אתה
עושה המרה נכונה, כואב לי, רע לי מזה שכואב לי, אחר כך במקום רע לי מזה שכואב לי, אתה עושה לו מוחק את הרע מזה שכואב לי, שם רע לי מזה שאני לא רוצה את זה שכואב לי, רע לי מזה שאני לא רוצה את המציאות, אני לא רוצה את המציאות, אז אין כאב. אבל אם אתה אומר, רע לי מזה שכואב לי, ואתה אומר, לא רע לי מזה שכואב לי, רע לי מזה שאני לא רוצה את הכאב, אבל אתה אומר, אני ב2% או באחוז, אז גם ההמשך הוא מסלול של אחוז. אפילו פחות. יכול לחזור על האחוז בדרך. כואב לי, רע לי שכואב לי. כן, הוא יסביר את זה. יש פה קטע נחמד של אגו, אני אסביר לכם את הקטע הנחמד, תראו איך המוח עובד. אחת מהסיבות שלו לא להבין אותי, כי זה מדכא אותו, כי הוא חושב שהוא צריך לעשות מסלול יותר ארוך. כאילו האגו שלו נפגע מזה שאם הוא יבין אותי, האגו שלו ייפגע. עכשיו, כשאני אומר לו, תסביר לא, אז זה מדרבן את האגו שלו להבין, כי אז הוא כאילו מקבל עכשיו תשלום על זה שהוא מבין. כאילו, אתה מרמד את האגו עם איזה סיפור אחר. פתאום יהיה לו אותה מוטיבציה להבין, כי הוא מקבל עכשיו תשלום, אז הוא אומר, טוב, זה אני אסבול אחר כך, עכשיו אני מקבל תשלום כי אני מבין. הכאב, אני שואל שאלה, ואז נכנס למקום פנימי יותר של... קודם כל תתחיל מזה שאתה לא רוצה להרגיש כאב, תתחיל משם. לא רוצה להרגיש כאב? לא, זה כבר נושא. מפחד להרגיש כאב כי לא רוצה להרגיש כאב, ועכשיו נכנס לפנימה. טוב, תתחיל איפה שאתה רוצה, נו? כואב לי, לא רוצה להרגיש כאב, לא רוצה את הצורה של המציאות, לא רוצה... טוב, יש עוד עומק, אבל לא עוד דבר מה זה. אבל תסביר לו את הרעון הכללי. תסביר אותה. אתה תסביר. לא מבין. מה כן הבנת? צריך להתמקד ולהבין למה אני רוצה שם. למה צריך להתמצא בזה? כדי לקבל את החוויה שלו. כי אם זה יהיה מספיק חזק, אז אני אחווה את השאלה. תסביר לו אתה. אני מדבר על זה. למה זה חשוב שהוא... מה הסיפור שלו? למה הוא מבין במרכאות? וזה לא משנה, והוא לא מרגיש את זה, ומה הפתרון המוצע? אני חושב שהוא... תתרכז. אני חושב שהוא מרגיש את זה באחוזים מסוימים, כפי שהוא קם הוא נמצא בתוך השאלה, כי אפשר לשאול שאלה, אבל אתה לא מחובר אליה. אוקיי, נו, לא, בסדר, יש. לא מחובר לשאלה, כאילו, אתה נפרד מהשאלה, אתה לא מחובר לשאלה. לכן, בגלל שאתה מחובר לשאלה, אז כאילו, אתה גם חווה את התשובה כלא מספקת. והדרך לחבור לשאלה, לחוות את השאלה, היא דרך זה שאתה תבין שזה כאילו... דרך המסלול שהוא מצד מסוים, אני חווה את זה כאילו שהוא סיפור של סוג של מאמץ, אבל אז אתה תביא את הבולה הזו השאלה במקום הרבה יותר אותנטי, שאתה לא מאמין לשאלה, אלא אתה יותר חווה אותה, כי היא כאן ועכשיו היא ממשית, זה לא משהו שם הרחוק, זה כאן ועכשיו. תראה, בוא תסתכל, תראה, יש פה סוג של מהלך, אתה מרוכז, תרכז. אתה מפחד מכאב, עד כאן אמת? בוא נרשום. אגב, זה אחת הסיבות שהוא מתנגד. מכאב, חכה עד אחד, ראי, רכב. יש מכאב. הבנו. לא התרכזתי, אבל עכשיו משהו אחר. פחד מכאב, יש פחד מכאב, הלאה. למה יש לך פחד מכאב? כי אתה לא רוצה כאב. כי כאב, אתה לא רוצה אותו. כאב, אני רשום, לא רוצה... כאב. אוקיי, לא רוצה כאב. עכשיו נתרכז. עכשיו,
אתה אומר לי, אליעד, איך אני יכול לפחד מכאב? אני אומר לך, תבדוק, למה אתה לא רוצה, למה אתה מפחד מכאב? כי אתה לא רוצה כאב. למה אתה לא רוצה כאב? כי אני חושב שכאב זה רע. בסדר? למה אתה לא רוצה כאב? לא, יש אני לא רוצה את הכאב, אני לא רוצה שרביצו לי, ויש אני, לא שאני לא רוצה שרביצו לי, אין לי בעיה שמרביצים לי, יש לי בעיה שאני לא רוצה לי שמרביצים לי. אוקיי? מה הבנת? שאין לי בעיה עם זה שאני, יש כאב, אלא עם זה שאני לא רוצה כאב, אלא עם זה שאני לא רוצה... לא, זה הבנתי. אוקיי, ככה, אתה מפחד מכאבי גב, בסדר? למה אתה פחד מכאבי גב? כי אתה חושב שכאבי גב זה רע. כאב גב רע. אוקיי. למה אתה חושב שכאבי גב זה רע? כי אני לא רוצה כאבי גב. לא רוצה כאבי גב. אוקיי. למה אתה לא רוצה כאבי גב? כי אני לא רוצה כאבים. לא רוצה כאבים. למה אני לא רוצה כאבים? כי כאבים גורמים להרגיש רע. כאב גורם לי להרגיש רע. אז מה אם כאב גורם לי להרגיש רע? אני לא רוצה להרגיש רע. אני לא רוצה להרגיש רע. אוקיי, אז מה אם אתה לא רוצה להרגיש רע? אני לא רוצה להרגיש רע, ואני חושב שכאב זה רע. באמת? פלוס חושב שכאב רע. עכשיו, ואז אני אשאל אותך, האם אתה בטוח שכאב זה רע? אם אתה תלך פנימה, אתה תגיע ללא משנה, בסדר? אבל איך הגענו לא משנה? אה, בלמה אתה קופץ? אני אסביר לך. הנקודה שמעניינת. כי הסברנו את זה 1,000 פעמים, היא לא מעניינת. הסברנו את זה 1,000 פעמים. לא, בסדר. הסברנו את זה 1,000 פעמים, אני מנסה להסביר לו משהו אחר. כי מכאן ללא משנה יש גם מסלול ארוך, בסדר? אבל בוא נסביר לך מה קורה אצלך. אתה כרגע יכול בתיאוריה להוכיח לי בשכל מי מפחד מכאבי גב ולא משנה. אמת? תוכיח לי שפחד מכאבי גב הוא לא משנה. פחד מכאבי גב נובע מרצון לא להרגיש כאבי גב, נובע מרצון לא להרגיש כאבים, נובע מרצון לא להרגיש רע, נובע מרצון שלא יהיה חיסרון. האמת היא שהכל מהשכל, והשכל זה סובייקטיבי, ואז זה לא משנה. בסדר? הבנו? יפה. עכשיו תתרכז טוב טוב, תראה. אתה מפחד מכאבי גב, באמת? אתה סובל מכאבי גב. כאב גב, אתה חושב שהוא רע. עכשיו בוא נגיד שעכשיו כואב לך הגב. עכשיו כואב לך הגב. אתה אומר, אני עכשיו לא רוצה לסבול מהכאב גב הזה. עד כאן בסדר? יפה. עכשיו, אני אומר לך, אתה יודע מה המילות שלך? איך אתה יכול לא לסבול מהכאב גב? אתה יכול לשאול את עצמך, למה אני לא רוצה את הכאב גב? ואז הוציא אותך החוצה. עכשיו, אתה אומר לעצמך, אתה שואל את עצמך, למה אני לא רוצה את הכאב גב? ואז אתה מגיע לתשובה שאומרת, תראה, למה כאב גב רע לי? כי אני לא רוצה את הכאב גב, אוקיי? עכשיו, תתרכז טוב טוב. מה אתה מרגיש יותר, שכאב גב זה רע? או שאתה לא רוצה את הכאב גב? מה, כאב גב זה רע. אתה יותר מאשים את המציאות שכאב גב זה רע, מאשר מאשים את עצמך של אני זה שלא רוצה את הכאב גב. יפה, אז עכשיו גם אם אנחנו ממשיכים קדימה, לא רוצה את הכאב גב, ממשיכים ללא רוצה כאבים, ממשיכים לכאב גורם לי להרגיש רע וכו' וכו', זה כבר חלש. ועד שמגיעים ללא משנה זה בכלל להחליבות כבר. אני רוצה לעשות לך המרה מלאה, שבמקום להגיד אני מפחד מכאבי גב, במקום זה אתה תרגיש אני לא מפחד מכאבי גב, אני חושב שכאב גב זה רע, במקום להגיד אני חושב שכאב גב זה רע, אתה תרגיש אני לא רוצה כאבי גב, במקום להרגיש אני לא רוצה כאבי גב, אני לא רוצה כאבים, במקום להרגיש אני לא רוצה כאבים, אתה תרגיש מה תרגיש? תרגיש כאב גב, כאב גורם להרגיש רע, אז אני לא רוצה להרגיש רע, וכולי וכולי, עד הלום של הפרד. אני רוצה להמיר לך את החווה, אני רוצה להגיד לך מצב, שאם עכשיו לוקחים ברזל, אנחנו מקרבים לך לרגל, אתה לא מאשים את המציאות. אתה לוקח אחריות על עצמך, למה אני לא רוצה את הדבר הזה? אבל כשאתה שואל את זה, השאלה למה אני לא רוצה את זה יותר חזקה מהתחושה של, של הכאב ברגל. אתה כאילו
נמצא בלבוש החיצוני, בכאב, ואתה חשפת את הפנימי שלו ב-10%. ואז במילה, כל פעם שאנחנו חושפים עוד מהלך פנימה, זה עדיין ב-10%, 10%, 10%, 10%, אבל אז זה לא מעלים את הכאב, כי 90% אתה עדיין לא חשפת פנימה. אני רוצה לעשות לך המרה, שאתה, שאם עכשיו מקרבים לך ברזל, אז הברזל החם יכול להציג לך באחוז, או ב-0.0%, משהו, אבל שרחוב מה שיציג לך זה לא הברזל, זה למה אני לא רוצה את זה. ולמה אני לא רוצה את זה, זה למה אני בכלל רוצה דברים. ולמה אני רוצה דברים, כי אני חושב שדברים הם ככה. ולמה אני חושב שדברים הם ככה, וואלה, לא יודע, לא, אני לא, ואז במילה, במכה אחת נופל כל הבניין. אתה מבין את זה? ועכשיו, השאלה נשאלתי, זה בעצם איך אפשר לגרום לך, במקום להגיד, כואב לי הברזל, להגיד, כואב לי שאני לא רוצה את זה. אז אני חושב את זה, אני מתרגל איתך לתרגולים של המסביב, כדי שאתה בעצם תפנים שזה לא הברזל, זה שאתה לא רוצה את זה. תסביר מה הבנת. כשאתה רוצה לעשות לי המראה, כל פעם חוויה פנימית יותר, כדי שאת החוויה הכי פנימית אני ארגיש באמת, לא רק מבין. וזהו, עצרנו מלפחד מהכאב גב, להבין שאני לא רוצה את הכאב. עוד פעם. שזה הבעיה. עוד פעם. עוד פעם עלי? כן. עכשיו לוקחים ברזל, חם מקרובים אליך. מה אתה, מה שקורה כיום? בורח מהברזל. לא, בלחש שאתה לא יכול לברוח. למה אתה בורח מהברזל? אני מבין לסיים ברזל. למה? כי הוא גורם לי... הנה, כי הוא. הנה, גילתם את האחרות, כי הוא. כי אני מניאק לא רוצה אותו. הוא בא אליך, הוא אוהב אותך, אתה אומר לו, לא, אני לא אוהב אותך. שאלת מה אני, או לא מה אני רוצה? לא, מה אני רוצה? לא, אני כבר גלגל את האחרות על מישהו, רק תהיה מודע לזה. אוקיי. אבל בוא נראה שאתה לא יכול לברוח ממנו. זה... מתחיל שוב שאלות. ומה? לא, לא נכון, אינסטינקטיבית עכשיו מקרבים לך ברזל, אתה לא יכול לברוח ממנו, אתה מתחיל לשאול שאלות? אוקיי. אוקיי, אבל מה אתה שואל, נגיד? למה לא רוצה, אני יודע, כן. אתה אינסטינקטיבית, אתה תשאל מי הביא את הברזל, איך מעיפים אותו, מה עושים איתו, אתה לא ישאל למה אני לא רוצה אותו. לא, אם אמרת שאין אופציה לשנות את זה. אוקיי, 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 אוקיי. אם אין אופציה לשנות, שואל, למה לא רוצה? למה אני חייב לסבול מזה, לא חייב? אוקיי. עכשיו, אתה למזלך מקרבים אליך ברזל, ואתה למזלך מקרבים אליך ברזל, ואתה עדיין יכול לברוח ממנו. ואתה כל החיים עוסק בבריחה. חושב שהמציאות לא מחויבת. רגע, ואתה עדיין עוסק בבריחה. ואני אומר, אולי במקום להתעסק בבריחה, תנסה לחשוב שאתה לא יכול לברוח. ופעם אחת נסה לפתור את זה. אתה הבנת את הכוונה? מה שקורה איתך כיום, שאתה פשוט כל הזמן בורח. בורח מפה, בורח מזה. אומר, רגע, תעצור. בוא תחשוב שאתה לא יכול לברוח. אמרת, אתה עכשיו עומד עם התורים במדבר, לא יכול לברוח, על הנץ עכשיו. עכשיו, בוא תנסה לבדוק. כאילו, תחשוב על כל פעולה את זה. זאת אומרת, בוא פעם אחת תנסה להבין למה אני בורח בכלל. למה אני רוצה לברוח? כי במקום לברוח, לבדוק למה אני בורח. אבל בשביל זה, אתה צריך להפסיק להאשים את המציאות. כאילו, צריך לבדוק למה אני לא רוצה את זה. לא למה זה ככה, או איך אני בורח מזה. במקום איך אני בורח מזה, ללמה אני לא רוצה את זה. אז למה אני בכלל לא רוצה דברים, ולמה אני בכלל לא רוצה דברים, ולמה אני בכלל מאיפה באים לי הרצונות, וכל הסיפור. מה אתה אומר? במקום לברוח, משמע לשנות את המציאות החיצונית, לנסות להבין את המציאות הפנימית יותר, של למה אני רוצה לברוח, למה אני לא רוצה את מה שקורה. איך זה מתחבר לך לזה שאמרתי לשאול למה אתה מעביר את הנער? זה לא מרגיש לי בריחה, זה בדיוק אני... אתה לא מבין שכשאתה עושה ככה אתה סוג של בורח? יש מציאות שהיא כזאת, אתה לא רוצה אותה, אתה אומר לא בעניין, אני בורח מהם, בוא נעשה ככה. אבל מה האמת? בוא תבדוק. תבדוק, תבדוק, מה האמת? תקשיב, אני דיברתי לאחרונה עם מישהו
שהוא בדרך כלל לא מדבר איתך. הוא אומר לי לך דברים לא נעימים. אתה מי זה? מי זה היה? הקיר שמאחוריך. צריך לדבר איתו. הוא... לא, הקיר. לא מצוין, את הקיר. לא, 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 במובן אחר. הקיר הוא דומם. הוא שם אותו פה, אמר אני לא זז. גם שלא מזיזים אותי לא זז. עכשיו, הקיר מסתכל עליך. אמר לי, תגיד לי, מה זה הטיפוס הזה? אני רואה כל הזמן, הוא לא נוח לו בשום מקום. כאילו, שמו אותו פה, אומר, לא, אני לא רוצה פה, אני רוצה שאני לא רוצה פה. הוא אומר, מה יש לו? תראה אותי, עומד פה כל כך הרבה שאני לא זז. למה הוא כל הזמן זז? מה מפריע לו? למה הוא צריך לזוז? למה הוא לא יכול להישאר במקום? למה הוא לא יכול להגיד, זה, ככה המציאות, זה התמונה, וזהו. מה אתה אומר? מה אתה חושב על זה? אתה קולט כאילו, האם אתה מצליח לראות את המנגנון מאחורי אני לא רוצה לראות בתוריה, אתה מצליח לראות את המנגנון? מה אתה רואה? אני רוצה לשנות המציאות כאילו אני רואה לי, ולכן אני לא רוצה לראות בתוריה, אלא משהו אחר. אבל אתה מבין שזה לא התוריה פה? אתה מבין שזה משהו אחר? גם אחרי התוריה יהיה משהו אחר. לא, גם לפני התוריה, גם תוך כדי התוריה, גם כרגע, כל הזמן, הנה, עכשיו מזיז את האצבעות של הרגליים, מחייך פתאום, משנה הבעות פנים. מה, אתה לא יכול להישאר איך שאתה, אתה כל כך חייב לשנות איזו תנוחה, תנודה, מה, אי אפשר להישאר ככה? נעשה פוס, זה מה אני רוצה, וזהו, תשאר שם. כמו בודה. הנה, עכשיו למה הסתכלת עליו? אתה מבין שלהסתכל עליו סוג של בריחה? בוא נבטח את זה. אני טוען שאם מרביצים לך ואתה בורח, זה בדיוק כמו שעכשיו הסתכלת עליו. אותו דבר, למה? כי הוא דיבר, ואתה הרגשת רע מזה שהוא מדבר ואתה לא רואה אותו, כי אתה לא ברור לך בדיוק מה קורה, ואז הסתכלת כדי לברוח מתחושת הרע שנוצרה לך כשלא ראית אותו. אתה הבנת? זה ככה, אבל... מה הבנת? שכמו שאני בורח מצורה אחת של מציאות, אני בורח מכל צורה... לכל צורה. לכל צורה. אתה יודע, אתה מרגיש את זה, אתה מבין את זה. הוא יותר מבין את זה. שאלת מה הבנתי, חלקי. בוא ניתן דוגמה. קודם הוא שמי אצלי, אתה הסתכלת עליו, באמת? למה? בוא נתן את זה ללמה. יכולת לא להסתכל? יכולת. כן. בחרת להסתכל, נכון? למה? כי הייתה לך תחושת חיסרון במצב הקיים, אתה כאילו הרגשת חוסר נעימות, אוקיי, אני בא אחלה, נסתכל לשם, זה מעלה את החוסר נעימות. אתה כל הזמן בורח, אתה כל הזמן בריחה, אתה כל הזמן מנסה לפתור איזה בעיה. רק הבעיה היא שהבעיות נוצרות חדש, כי יש לך המון עבודה, זה לא יכול לא נגמר. יש במתיחה של יהודה ברקן עם הביצים, מכירים את זה? סרט נע של ביצים, שאומרים לו תארוז ביצים, אנחנו הולכים לספוק לו ביצים, ולא משנה כמה זה בביצים והנשברות, הוא אומר, רגע, איפה הוא עוד הביצים? מכיר את זה? תסתה לך. ביצים הרש? יש ליהודה ברקן מתיחה של פס יצור כזה של ביצים שאומרים שהוא תארוז ביצים וכאילו הוא יוצא ביצים הוא צריך לשים אותם בקופסאות או משהו. אז פתאום על המס, היו לו ספרינט והוא לא מצליח לעמוד בקצב, הוא אומר לו איפה זה בא? מה קורה פה? אז בסוף ברבים מפורחים. זה קשור לזה שאתה עכשיו הסתכלת, נגיד שקודם דיברת איתי, פתאום הוא אמר, הסתכלת עליו, חשבת אתה הולך לפתור בעיה, אבל הבעות נוצרות, בכל מקרה, אתה אף פעם לא מסיים איתם, זה כאילו בור ללא תחתית. אתה פשוט נגזר עליך לנצח להמשיך את המסלול, אתה לא משנה כמה בעות תפתור עם איפה חדשות. ואתה תמשיך לפתור אותם, ואתה תמשיך לנצח, לנצחים, ומשיך לפתור בעיות. למצוא פתרונות ולפתור בעיות. מה אתה אומר? אז אני בעצם רוצה שכשאתה שואל למה אני כואב לי, למה אני לא רוצה את הכאב, אל תסלד, אל תהיה תמים למה אני לא רוצה את הכאב. אתה מסוכסך עם המציאות ברמה יותר קשה. אני לא יודע למה אני לא רוצה את הכאב. למה באופן כללי בכלל לא רוצה לשנות אותה כל הזמן? אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? אם באמת זה כל הזמן...
רצון לשנות המציאות, אז לא צריך להתעסק רק באיך לשנות. אתה כאילו משחק אותה תמים, אתה אומר מציאות, מציאות, למה כואבת לי אגב? למה את עושה לי כזה דבר? אתה יש לך סכסוך ארוך איתה, זה לא פתאום חדש, פתאום אתה אומר המציאות מציקה לי. היא כבר המון זמן מנסה לתקשר איתך, והיא לא מוצאת איתך מחלה משותף. כל מה שהיא מציעה לך, אתה אומר אותה שני. יש פה בעיה רצינית, זאת אומרת, למה מתעלמת ממני? כי כל מה שהיא מביא לך, אתה דוחה אותה. אתה תמיד מהיר להערות, תמיד אומר, תקשיבי, תשני את זה, תשני את זה, תשני את זה, תשני את זה, אומר לך, מה אתה רוצה? לא יודע, תשני, תשני, תשני. אחרי שהיא משנה, אתה אומר לה גם את מה ששנית, אני לא רוצה תשני לי עוד פעם. יש לך, היא למה רצינית, אז זה לא סתם פתאום קיבלת, פתאום קיבלת לעבוד בטוריה. זה עונש. עונש על ההבנות שלך. איזה הבנות? חוצפה. אתה נמצא אצל אלוהים הבית, וכל הזמן אומר, תחליף לי את הריאות, זה לא מתאים לי. אז הוא אומר, זה שלוח אותו לצינוק, שיעבוד קצת עבודות פרך, אולי שאחר כך יעריך את הריאות. וזה לא עוזר, כי אתה ממשיך, ממשיך להתלונן, ממשיך להתלונן, ומתלונן למה זרקו אותך לצינוק, ממשיך, לא קולט את הקטע. אולי תעצור, רגע אחד, למה אני כל הזמן מעביר הביקורת על המציאות? מה אני מסוכסך איתה כל הזמן? למה אני לא יכול פשוט לעצור? למה אני חייב לשנות אותה? מה אתה אומר? רגע, אבל לשנות את הרצון שלו לגבי זה, זה לא גם כן הסתכסכות איתה? חכה. אוקיי. קודם כל שיבין את זה. כרגע הוא חושב שהרצון שלו משמיש אותו. לא לשנות את הרצון. זה לא, הוא לא חווה את הרצון כאירוע של המציאות, הוא חווה את הרצון כבחירה, כן. יכול להיות שגם המציאות זה בכלל רצון שלו, רק לא חווה שזה רצון שלו. מה אתה אומר? תסביר, תסביר. אמר לי זה כבר משהו. אבל אתה חווה את זה? לא. אז יפה, תסביר עוד פעם. יש לנו זמן. שאני צריך להתייחס ברצינות לזוגיות שלי עם המציאות שהיא לא טובה 100% מהזמן. לא, לא 100% מהזמן לא טובה, היא 100% בעייתית. לא מצליחים. 100% מהזמן בעייתית, כן, לא, לא, יש גם... 100% מהזמן לא 100% טובה, זה הכל. כן. ואני צריך לא לזלזל באחוזים שנראים לי לא... אני, אוקיי, אתה מבין שאתה כאילו משחק אותה תמים, שאתה אומר למה רע לי מכאב גם, אתה כאילו משחק אותה תמים, זה כאילו תראי המציאות, אני לא בא להם בשום תלונה. למה רע לי מכאב גם? מה, אי אפשר לסדר משהו? אתה מהבוקר מתלונן על כל דבר, כל דבר שעושים לך אתה מתלונן, פתאום אתה מתלונן לכאב גם, מה, עכשיו נזכרת? מה אתה משחק? מה אתה מעמיד פנים? מה אתה מבין? אני עוד פעם, תסביר, תסביר עוד פעם. שאתה קם מהבוקר, באיזשהו מקום. דרך אגב, זה לא רק במתן שאתה קם, זה עוד רצוף. זה כיף, זה יפה. לא, כי אם אתה תבין את זה, אתה תבין שגם בשינה שלך אתה כל הזמן משנה אותה. זה מה שדיברנו, זה מה שאתה חושב. זה רצוף, נכון, נכון. בוא נגיד במתן שאתה קם. אני קם בבוקר. למה שאתה זוכר את עצמך? כן, זוכר את עצמי, כזכרו. ללכת לעבודה, לא ללכת לעבודה, ללכת לאכול, לא ללכת, כאילו, אתה כאילו עושה פעולות. זה פעולות, וכדי, אתה משנה את המציאות. זאת אומרת, אתה כאילו, יש לך תלונות. את זה לבחור, את זה לעשות, או את זה כן לעשות, את זה לא לעשות. את זה אתה מתלונן. וזה כל היום, כל היום אתה כאילו כמו משוגע. למרות שאני יודע שאתה עדיין לא חווה את הכל היום. אתה חווה חלקים גדולים האלה. כן, אבל ברור שיש כל... אני לא יכול להיכנס את הדיטלס, אפילו בדרך לעבודה. אפילו שאתה נוסע לעבודה. למה אתה נגיד אתה נוסע לעבודה, אתה עומד, אתה עכשיו יוצא לעומד, נכנסת לרכב. אוקיי, תשאר שם. לא, לא, הרכב פה לא טוב, אני צריך שהוא יהיה שם. אוקיי, הגעת לשם, לא, לא, אני צריך שהוא יהיה מקום אחר. לא, לא, מקום אחר. כאילו, כל תנועה, כל תנועה, אתה לוחץ על הגז, לא, אני צריך שהרכב יעצור, למה לא להיכנס ברכב השני? מה יש לך? מי ביקש ממך להיכנס ברכב השני? אתה קיבלת על חייל, האם התקשר את הקשיבה, תיכנס ברכב השני? אתה אומר, לא, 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 להיכנס ברכב השני זה רע, אני צריך לבלום. למה? כמה חייב יש לה, אתם בבוקר, בשעה שש, כאילו כל פעולה,
אוקיי, עצרת, רגע, אסור לי להישאר בצומת, צריך להמשיך, סע. למה? המציאות עכשיו אתה בצומת, מה אמר לך המציאות הזאת? לא, אני לא רוצה מציאות, אני רוצה מציאות אחרת. ואז אתה מביא מציאות אחרת, לא, אני עכשיו רוצה מציאות אחרת. אתה נמצא, אתה עולה מקומה ראשונה, לא, לא, קומה ראשונה, אתה צריך קומה שנייה. קומה שנייה, לא, אני צריך קומה שלישית. כאילו כל תמונה שיש לך במוח, אתה מוצא מה לא טוב בה. ואתה מוצא במשהו אחר יותר טוב. כאילו לא משנה מה המציאות עושה עבורך, אתה תמיד בא באיזה תלונה. עניין לי לא. מה שאתה אומר זה בעצם שאני משקר את עצמי, למה? משקר? במה משקר? לא, את עצמי. במה? כשאתה אומר, אם כל תמונה, אני חושב שיש משהו טוב ממנה, אבל התמונה של משהו יותר טוב ממנה גם בעינה יש משהו יותר טוב. כן, אם היית מודע מראש לכך שבכל מקרה, אם היית מודע מראש לכך שבכל מקרה, אם לא יהיה לי כאב גב, אז בכל מקרה אני כרגע הייתי סובל במשהו אחר, כי אני הדפוק שכל הזמן מאשים את המציאות, והייתי סובל באותו כאב מלמה הקיר לבן ולא ירוק, באותו עצמה של הכאב גב, אז לא היה אכפת לך כאב גב, או אם היית אומר או בכל מקרה זה לא משנה לי, כי בכל מקרה אני דפוק או שאני מפסיק לרצות. אבל מה אתה רוצה מהכאב גב? הכאב והמציאות מנסה להתאים את עצמה אליך, אומר לך, תבחר משהו, אני אעשה לך. מה אתה רוצה? ולא משנה מה היא עושה, אתה מתקן אותה. אתה אומר כאילו, בכל פריים, כאילו, אני אמשיך את זה לתמורה, בכל פריים, אתה יש לך בעיה. אתה יש לך החיסרון. יש לך ביקורת. יש לך ביקורת. ויש לך תמיד המלצה על פריים אחר. נראה לי בפריים הזה תוסיפי את זה. לא, בפריים הזה תוסיפי, לא, לא, בפריים הזה. ואם תוסיף, כמו שהסברת עם האישה המוגנית, טוב, שימי את הנעליים, שימי את החולצה, לא, עכשיו תורידי את הנעליים, שימי את המכנסיים, שימי את הנעליים, שימי את המכנסיים. בקיצור... ואתה גם חוזר על עצמך, כי אתה מגיע למצב המקורי, ואתה אומר, לא, עכשיו זה לא מסתדר לי, אבל אמרתי לך, אבל קודם אמרת בדיוק על זה שזה טוב, לא, עכשיו זה לא טוב. לא, זה לא, כן, זה כמו צ'יוואווה. וזה נראה לצח נצחים. רגע, אבל באותו רגע זה לא מספק אותך? למה אתה אומר לצח נצחים? כי זה באמת לנצח כל זמן שאתה מודע לקיומך, אתה תמיד רוצה לשנות המציאות. תמיד חווה חיסרון, זה אותו דבר. יש רק מילות אחד, בסדר? החוצה. ללא קיים. אבל לפני כן צריך, אני צריך לצאת להיכנס פנימה. ושאתה הבאה, לא קיים. אתה משנה למציאות? לא. ושאתה חוזר? אין מציאות. כשאתה חוזר, אז אתה יודע שאתה יכול לצאת, אתה יודע, זה אחריות שלי. אני זה שם בוחר לשנות המציאות. לא רוצה, מפסיק. לא בא בתלונות למציאות בשום דבר. בן איך אבל זה החיים שלך, אני לא יודע, איך זה החיים שלך? כי אתה חווה שאני בוחר אם לרצות או לא לרצות, אני בוחר אם להחליט שזה... אתה יכול לבחור אם לרצות או לא לרצות, אבל אם אתה לא... אבל לא רצית, איך פתאום אתה רוצה? אני רציתי לרצות, אתה תבדוק, תבדוק את זה. חוקר על איך הוא הגאון. מה אתה מבין? אם אתה מדבר על מצב שמה שאני מבין, שהתופעה שבן אדם כל הזמן חוקר במציאות, לשנות אותה. לתקן, לשפר אותה, לתקן אותה, לשפר אותה, לשפץ אותה, משהו. גם ברצון הגדול שלו, ברצון המרכזי שלו, וגם ברצון הקטנים שלו. ברצון המרכזי, נגיד כל פעם הוא חושב שיש. זה, זה, כשאני אשיג את זה, אני... כן, לא, אבל זה אמרת שאני אשיג... אוקיי, אוקיי, כן. זה הרצון הגדולים, נגיד. גם הכאב, זה הרצון הגדולים. נכון, נכון, נכון. או משהו שאני מאוד לא רוצה, נכון. מאוד רוצה, או... אבל למעשה, גם הרצון הגדולים וגם הרצון הקטנים, כל הזמן משתנים. מושתת על אותו מנגנון. עכשיו, אני טוען, פעם רבי נחמן אמר, אתה לא צריך לדאוג אם יהיה לך מעות עם לב, כי בין כך ובין כך ובניתם רב ושווה. לא משנה אם יהיה לך כסף או לא, אתה בכל מקרה תרגיש אותו דבר. אבל זה יכול להיות. אתה אומר, רגע, אבל אם יהיה לי כסף, אז בתאריך זה וזה, בשעה זה וזה, אני אהיה שם. אם לא יהיה לי, אני אהיה באיזה מקום אחר. אבל אתה אומר, לא, אבל תרגיש, אתה תרגיש אותו דבר. ביום שלישי, בשעה שבע, זה וזה, אתה אמור או ליהנות או לסבול. וזה לא משנה מה יהיה באותו סיטואציה. לא משנה מה יש לך. לא משנה מה יקרה. אתה בכל מקרה יש לך איזה קטע אישי מול המציאות, אתה אומר, תקשיב, לא משנה מה תעשה, נמצא בך איזה חיסרון.
מדי פעם אני צריך חיסרון יותר גדול, מדי פעם אני אמצא חיסרון יותר קטן, מדי פעם אני אתרגל לחיסרון, מדי פעם אני אחליף אותו, מדי פעם אני אגיד לך שאני אוהב אותך, מדי פעם אני אגיד לך שאני שונא אותך, זה בכלל לא קשור אליה, היא עושה מה שהיא רוצה, ולכן היא עושה מה שהיא רוצה, ואתה בכל מקרה מתלונן, מדי פעם היא מתאימה. אז זה לא קשור לצורות, זה קשור למהות. זה במהות. אתה כאילו, אז אם אני סוג של כאילו, אני צריך כאילו, בהבנה שלי עכשיו, אל תתעסק עם הצורות, תתעסק עם המהות. ואם תבין את המהות, אז תבין את המהות של המהות. אם תבין את המהות, תבין את המהות של המהות, ואז תבין שאין מה להבין. לא, עזוב, בסדר, עזוב את זה. כאילו, ההתעסקות זה עם המהות. אתה צריך לעשות טרנספורמציה בחוויה. מה זה אומר בחוויה? מה שאני הבאת ממך, שמשהו שרבי נחמן אמר, כשאתה אמרת, מישהו בא ואומר לי סתם למה, אני צריך כסף. אז אני הבנתי מזה עוד פעם, אפילו אם יהיה לך כסף, אפילו אם לא יהיה לך כסף. למה, למה אתה צריך כסף? כדי ללכת לשם, כדי לפנות בבית מלון, במקום לשבת פה בים. אבל אז הוא אומר לו, תקשיב, אם יהיה לך כסף ותהיה בבית מלון, ואם לא יהיה לך כסף ותהיה בים, בסופו של דבר, בשעה שבע אתה תצטרך לצבול, או להרגיש... פה לא תפתא בשעה שבע, באופן כללי בשבוע הקרוב, אתה הולך... אתה תרגיש אותו דבר... בשבוע הקרוב, אם אנחנו ניקח את כל רגעי העושר ורגעי הסבל, תהיה לך סך הכל אותו... אותו דבר גם פה וגם פה, לא ישתנה שום דבר, כאילו. פה אתה תהיה רעב, פה אתה תהיה רעב. לא, לא, לא על הרעב, לא על הרעב. על ההתנגדות למציאות, לא על הרעב. יכול להיות שפה אתה תהיה רעב, פה אתה תהיה שבע. האם זה צורה? אוקיי, נכון. אם אנחנו ניקח את כל כמות רגעי העושר שלך ואת כל כמות רגעי הסבל שלך, אנחנו נראה בסוף שהגעת לו את הנקודה. אותה עוצמה של התנגדות? אותה עוצמה. כי זה ביזנס אחר. לא, זה הגיוני. אפשר להסביר את זה. לא, למה קשה להסביר את זה? כי הוא אומר, לא, אבל רגעי העושר שלי תלויים בצורות. רגעי העושר והסבל תלויים בצורות. איך אתה אומר לי שזה יהיה אותו כמות? אתה זז, יש לך נקודת מרכז, בשביל ליהנות, אתה צריך כאילו ליצור לעצמך סבל, ואז אתה ממלא, זה לא יכול להיות לבד, זה לא יכול להיות לבד. לא, זה נכון, אבל הוא אומר כן, אבל... זה לא נקודת מרכז, זה לא משנה, זה הבעיה. בקיצור, הוא אומר, בכל זאת אני רוצה את זה. יהיו צורות. מה? כמו שהוא אומר, בכל זאת אבל אני רוצה את זה. הצורות הן רק אירועים, הצורות משתנות. שאלה, גם אתה משנה את הרצונות שלך, אני פעם רוצה, פעם לא רוצה, פעם רוצה יותר, רוצה פחות, אומר, טוב, אני מוכן לוותר, לא, לא מוכן לוותר. פעם אתה מתעקש על שטויות, פעם אתה לא מתעקש על דברים גדולים. אני כאילו מנסה להעביר את האחריות עליך. כאילו, אתה תהיה אלוהים. תפסיק כל הזמן להגיד, זה אלוהים, הוא דופק אותי, תגיד, לא, לא, אני אלוהים, אני דופק את עצמי. אלוהים, אני בא למישהו מתלונן, זה רק לעצמי, לא לאף אחד אחר. אם מרביצים לך וכואב לך, אני אשם. זה, אני אשם. טוב לך, אני בזכותי, רק אתה אחרי על הכל. משהו של סוג של שינוי תפיסה שלך את עצמך. עכשיו, יש לך שאלה? כן. שאלה שלי. במתת הרמות השינויים או תפיסת